הברים והפאבים, הסמלים המוכרים ביותר של הממלכה, נותרו נעולים. אחרי שבריטניה הציגה מדיניות מתונה במלחמה בנגיף הקורונה, הלילה הולצו מקומות הבילוי לסגור את דלתותיהם. I understand the pubs being closed, but 6 months is a bit of a long time to not go to a pub. For us English person especially, we all live for the pubs, I believe. And I think if the pubs close then the world's just going to go insane. באיטליה שבה עלה בסוף השבוע מספר המתים ליותר מ-4,000, לא רואים את הסוף. בית החולים הזה בעיר ברגמו שבצפון המדינה נחשב לאחד המתקדמים באירופה, אבל גם כאן הצוות פשוט קורס תחת העומס. I never felt so stressed in my life. When you arrive at this point, you realize that you are not enough. And maybe all the... We are 100 anesthetists here. We are doing our best, but maybe it's not enough. למרבה הצער, נראה כי ספרד צועדת בעקבותיה של איטליה. ביממה האחרונה מתו שם 324 בני אדם, והספרדים סופרים כבר 25,000 נדבקים לפחות. למרות העלייה המדהיגה, בעיר ולנסיה נראתה בסוף השבוע תנועה סוענת של נהגים שסירבו ליישר קו עם ההסגר הנוקשה שהוטל במדינה. Las medidas de confinamiento que ha adoptado España son las más drásticas que se han adoptado en Europa. Son, si no las más drásticas, de las más drásticas que se han adoptado a nivel mundial. Incluso podría decir que poco equiparables en cualquier otro lugar. במדינות דרום-מזרח אסיה שמתמודדות לכאורה בהצלחה עם הנגיף, חלה בימים האחרונים הידרדרות מדאיגה. בתאילנד דווח היום על 89 נדבקים חדשים, העלייה החדה ביותר עד כה. בקוריאה הדרומית מתקרב מספר הנדבקים ל-9,000, לאחר שהיום הובחנו עוד 147 נשאים לנגיף. 8 בני אדם מתו.집단 감염 위험이 높은 종교 시설과 실내 체육 시설, 유흥 시설은 앞으로 보름 동안 운영을 중단해 줄 것을 강력히 נשיא איראן חסן רוהני טען היום כי המשבר יירגע בתוך כ-3 שבועות, אבל עם כמעט 1,600 מתים ויותר מ-20,000 נדבקים, אין הרבה מקום לאופטימיות. האירועים הציבוריים לרגל השנה הפרסית החדשה בוטלו, אך בבתי החולים בין מרתון הטיפולים חגגו בכל זאת בצניעות. תבריק ארז מקונם, עיד סעיד מבאסרו, ועיד נורוז פורטרובטרו. ואלה התמונות שלהן מייחלים במערב. בעיר ווהאן שבסין, מוקד התפרצות הקורונה, החלו השלטונות להתיר פתיחה של בתי עסק לאחר 3 ימים ברציפות שבהם לא הובחנו נדבקים חדשים בנגיף. זה כך. 前提是我当然也有害怕的那个心理。